يا بنو اللي رايح حالك فين يا השתנה שוב? אם אתם מקשיבים לי והולכים ביחד? לילה ליל, אתם מחזיקים את מה שאני עושה, אוקיי? תרגישו את זה. לילה ליל, ولو هيك بتطلعوا منا وتقعدوا بتسألوا لو على القليل تذكروا الماضي بس على شفاء في الوفاء كنا ولو تمشي الماضي خميشيت של נעואן. תרגישו חמישית של נעואן. ولو כל השאר בכל דרגה שתעשו תגלה עולם חדש תתחתרי לדייל איתי רס כמו רס זה ראש אם ישנו יש כל השאר בכל דרגה שתעזור תגלה עולם חדש ראשונה אז שנייה ביד זה כבר לא מתאים עכשיו אגלה לכם את הסוד בואו נתחיל להבין מה